חברה, אסתר, לא עשינו כלום היום. אני, נכון, ואני עדיין לא סיימתי. הפרצוף של אמא שלי כשהיא מתעצבנת, כי היא עושה הכל בבית הזה. כל פעם שאמא שלי הייתה אומרת לי להתנהג יפה, כי אם לא אז יבוא שוטר. ככה דמיינתי את השוטר. אני מנסה להתחמק מלשון הרע, אבל הם עברו לקטע המעניין. כשאת רואה בחורה בסטורי שלו. כשאת מעלה תמונה לאינסטגרם ואף אחד מהחברות שלך לא אוהב, אבל מה אכפת לך? כי את יצאת פצצה. כשאתם מנסים להתחמק מהיציאה של הערב ובן אדם ממשיך להביא פתרונות. כשאתם באמצע ויכוח והוא החליט לנשום.